חלק השני של קריאת שמע, הדין הזה מאוד מאוד חשוב, מאחר שהוא דין של לפחות פעמיים ביום, וכדי לקיים את המצווה הזאת, צריך לדעת מה העניינה. אז אנחנו ראינו בשיעור שעבר, את המחלוקות בראשונים, האם קריאת שמע, דאורייתא, הכוונה היא רק לפסוק הראשון, הכוונה היא גם לפרשת ואהבת, או אולי גם לפרשת והיה עם שמוע, ואנחנו נפגוש את הרמב״ם, מקור 24 אצלי, הלכות קריאת שמע, שהוא מביא שגם הפרשה השלישית היא מדאורייתא. כלומר, מחלוקת קיצונית בין פסוק אחד בלבד לבין שלוש הפרשיות. כבר הבאנו את דברי רבי יהודה החסיד, שהוא מביא שכשהוא היה רואה שהקהל, רבי יהודה חסיד ורבי יהודה הנשיא מובאים שני השמות הללו, שני אנשים שונים, שכשהוא היה רואה שהקהל מתעכב לאמירת פיוטים, אז הוא היה אומר פסוק, בזמן שהיה אומר את הקורבנות, אורך שם כמחותו לעולם ועד, אז הוא היה מוסיף, כשהוא אומר שמה ישראל, היה אומר גם ברוך שם כבוד מחותו לעולם ועד, כדי שלא יישמע רק כסיפור דברים. הוא לא אומר, כשאנחנו אומרים פעמיים באהבה, אז כשאנחנו אומרים כך וכך, כן, אשרינו מה טוב חלקנו. לא סיפור, אלא לומר, אני מכוון עכשיו לקיים מצוות עשה של קריאת שמע, מה זה הכוונה, מה המצוות, מהן הכוונות הפשוטות שצריך, זה הנושא של השיעור שלנו, אבל נראה את הרמב״ם קודם. פעמיים בכל יום קוראים קריאת שמע בערב ובבוקר, שנאמר, בשוכבך ובקומך. ומה הוא קורא? שלוש פרשות. שמע, והיהם שמוע ויומר. מתחילים מפרשת שמע, מכתוב שם שיש שם ציווי על ייחוד השם, השם אחד, ואהבתו ותלמודו, שהוא העיקר הגדול שהכל תלוי בו. כן, ואהבת, שנתן לבניך, ואחריה, והיהם שמוע. כן, אז אתה רואה שפרשת שמע היא מחוברת לואהבת. זאת אומרת, הרמב״ם מבין שזה יחידה אחת. אחר כך הפרשה השנייה, שזה והיה עם שמוע, שבה ציווי על כל המצוות כולם, הפרשה ציצית, שהיא שקולה כנגד כל המצוות, יש בה ציווי לזכור את כל המצוות. יזכיר עוד שנייה, אף על פי שהמצווה ציצית נוהגת בלילה, קוראים אותה בלילה. למה? שיש בה זיכרון יציאת מצרים. במצווה להזכיר יציאת מצרים ביום ובלילה, כמו שאנחנו מכירים מהאגדה של פסח, את הגמרא, למען תזכור את יום צאתך ממצרים כל ימי חייך, תזכה למצוות, תודה רבה. כל ימי חייך, הוא קרא שלוש פרשיות, אלו על סדר זה, היא הנקראת קריאת שמה, הרמב״ם תמיד קורא, השור שלו קרא, הוא שורש קוברשיות, תמיד תראה, תראה איזה קריאת שמה. כן. שמעת אחרה אומר? תימנים קוראים זה קריאת שמה. כן, אז כי הרמב״ם הוא ככה, תימנים חווים לו את יהדותם, בכבוד אגרות, כן, את יהדותם נקרא לזה, כלומר בגלל השמד, אז הם כיבדו את הרמב״ם ובהתחלה כולם פסקו על פיו, ולא רק זה, הם היו מזכירים אותו בקדיש, הם הוסיפו אותו בקדיש, כן, עד כדי כך, כדי לכבד, אנחנו אומרים על רבנן ועל תלמידיון, קוראים על תלמידיון ותלמידיון, אז הם הוסיפו גם את הרמב״ם שם בפנים. ממש, בשמו מפורש. כן, שהיה גדול, רב ועצום, אין גדול ממנו עד היום, למעשה. רוב השולחן ערוך גם הוא פסוק נפסק על פי הרמב״ם. אין ספק, דמות ענקית לכל הדעות, הדעות והדורות. סמך ג' יש לנו שלושה סימנים עיקריים לנושא שלנו, סימן אחד זה סימן סמך, זה סימן העיקרי, סעיף ד' וסימן סמך ז', סימן סמך ז' זה ספק זכר, מה שתבוא ספק זכר, אדם שספק אם קרא קריאת שמע, לא זוכר אם הוא קרא או לא קרא, ככה תזכרו את הסימן, וסימן... שלוש פרשיות הוא לא כל כך זוכר אם הוא קרא. מה? דברים שבשגרה. דברים שבשגרה חולם, קורא, היה תוך כדי. נים ולא נים, קיר ולא תאו. כן, הוא רק קם, הוא רק התעורר. כן קרה, לא קרה, אחרי דקה, כשהמוח תרוד, קל להבין, האדם שלא מזון. אני מבין, באמת, היה סיכוי שלא. אבא שלו העיר אותו לנץ,
הוא לא כל כך רצה לקום לנץ. וחצי מהזה הוא היה עפוץ. חצי מהתפילה היה עפוץ, אין לו מושג, כן היה, לא היה, פתאום נותנים לו צ'פחה ועוד צ'פחה ועוד צ'פחה ועוד צ'פחה, ובין צ'פחה לצ'פחה חולפות לפחות 5 דקות. כן, איפה הוא יודע מה אמר, מה לא אמר, אומר, תשמע, לא יודע, שמע ישראל בתוך לא כיוונתי, שאר הפרשיות, אולי אמרתי, אולי לא, אולי אמרתי מילה פה, מילה שם. יצא, לא? יצא או לא יצא. אז זה הדין שלנו, משנה ברורה, סימן סמך ג', אומר לנו משנה ברורה כדרכו אוהב לסדר. מסדר, אומר, יש 3 דעות בין הפוסקים. ראינו את כולם. דעה ראשונה אומרת שרק פסוק ראשון בלבד. דעה השנייה אומרת שכל הפרשה הראשונה הוא מן התורה. ואהבת. זאת אומרת, הרמב״ם בכלל לא חילק את ה... הוא בכלל לא קרא לזה פרשה אחרת. ודעה שלישית, שגם השנייה היא מן התורה. פרשת ציצית, לכו לאלמה ומן התורה כדי להזכיר יציאת מצרים, ותקנו להזכיר בזמן קריאת שמע. אתה רואה מה הוא כותב פה? שפרשת ציצית היא מן התורה. וכשתקנו את כל היחידה הזאת, אומר הרמב״ם, וקריאת 3 פרשיות אלו על סדר זה, היא הנקראת קריאת שמע. רואים שהוא כותב גם קריאה וגם קריאת. אז למה לא הזכירו את הרמב״ם פה? את מה? את הרמב״ם? למה לא הזכירו את הרמב״ם? לכאורה היא כלולה בתוך הדעה השלישית. היא לא כל כך כלולה. דעה שנייה והשלישית. הוא עושה גם השנייה מן התורה. שהשנייה מן התורה. הוא מתמקד שנייה, יגיד שכל 3 פרשיות מן התורה. הטעם לכך, נראה לי, הפשוט, הוא שמאחר שאנחנו באמת לא יודעים מה פסק השולחן ערוך. זאת אומרת, אנחנו רואים את השולחן ערוך, אבל אנחנו לא יודעים באמת האם דאורייתא, האם זה דרבנן, האם פסק בעניין כזה שזה דאורייתא או דרבנן? אנחנו לא כל כך מצליחים, האחרונים מנסים לנסות לזהות בין השיטים, מה באמת שיטתו? כמו למשל בספירת העומר, האם הוא פוסק שספירת העומר דאורייתא או דרבנן? כמה האחרונים, אחד מביא הוכחה לזה, אחד מביא הוכחה לזה, אחד מביא, אתה רואה מה, הסעיף הזה מוכח אחרת, הסעיף הזה מוכח אחרת, וכל סעיף הוא מראה אחרת, אז אי אפשר לדעת 100% כמי פסק השולחן ערוך, מה דעתו האמיתית, אנחנו יכולים לדעת מדרך הפסיקה שלו. חשבנו שכאשר זה דאורייתא, תמיד יהיה זה לחומרה. אז תמיד אנחנו נפסוק שצריך לחזור. אבל בוא נראה, השולחן ערוך, מה הוא כותב, נבין לפי זה, מה באמת הייתה ההבנה של המשנה ברורה. מה עוד? אפשר לראות שנייה בפנים, סמך ג', בוא נראה את ההערה, סמך ג', סעיף קטן, ט"ז, אומר שולחן ערוך, סעיף קטן, ט"ז, נכון, זה סעיף ה' בשולחן ערוך, אם היה ישן, מצערים אותו ומאירים אותו עד שיקרא פסוק ראשון. והוא ער ממש. דואגים שהוא יהיה ערני לגמרי פסוק ראשון. מכאן והלך, לא מצערים אותו כדי שיקרא והוא ער ממש. שאף על פי שהוא קורא מדי, אז משמע ששולחן ערוך לא פסק כדעת הרמב״ם. אם ככה היה צריך להעיר אותו כל 5-6 דקות שזה אמרו לקחת, קריאת שמע, יותר אפילו. המשנה ברורה אומר, והוא הדין אונס אחר שמבטל כוונתו יצא, שהרי על כל פנים קרה כולה. אז זה 3 דעות בין הפוסקים. איך? על כל פנים קרה כולה. לא, במקרה שהוא קרא את כולה. לא, אבל זה חוזר על המשקטה בשולחן ערוך. השולחן ערוך כתב, לא, מתנמנם, לא, השולחן ערוך מדבר על מציאות רגילה, מתנמנם יצא, זה הדיבור המתחיל. על זה כותב השולחן ערוך, הוא הדין אונס אחר, זאת אומרת, מתנמנם יצא, זאת אומרת שהתנמנם תוך כדי כל קריאת פרשת שם, כל קריאת שמה. זה הדין של מתנמנם, על זה הדיבור המתחיל. על זה שם כתוב שהוא בעצם אמר את הכל, רק שהוא אמר את הכל תוך כדי נמנום. זה קורה בתיקון לשבועות, אחרי תיקון לשבועות, שהוא קורא את הכל בנמנום. החזן כזה, הוא מרפרף אותו, מעפעף אותו. החזן מנסה להעיר את עצמו בעצמו. כן, אבל אם הוא ישקט, דרך מגלס אשכנזי בתיקון לשבועות, שהוא קורא קריאת שמע, הסיכוי שמישהו עיר הוא לא גדול. אם היו עירים כל הלילה. ולמה? כי החזן אומר בשקט, אף אחד לא שומע. אז שקט דממה, בשעות כאלה אף אחד לא מרים את הכל. אז הסיכוי הוא לא גדול שמצליחים להתעורר. וגם כשיש חזן שהוא מדבר בקול, גם לא בטוח שכולם ערניים, הכל לפעמים מונוטוני ומרדים.
אז עכשיו, באופן כללי, אומר המשנה ברורה הערה, דע לך, באופן כללי, שתדע שיש מחלוקת בין הפוסקים. אז כאן אנחנו רואים שהוא לא מביא את הדעה הזאת, הוא מעתיק בעצם את ה... מי שאוהב תמיד לעשות את הסדר בין ה... בין ה... לקחת את היחידה ולעשות סדר, א', ב', ג', ד', זה הפרי מגדים. המגדים אוהב את זה. תראה, תחילת הלכות בשר וחלב, מביא אחד כל השיטות, מה זה בשר וחלב דור הייתה. אז זה רבנן, מה קוראים, תערב בזה, תערב בזה. אמר, שורה שלמה עושה לך סדר על הכל. קשה לזכור דרך דבר כזה, אבל הוא עושה לך את הסדר הזה. גם פה, אז הוא, משנה ברורה, שלף את זה מהפרי מגדים, וראה שהוא סידר לנו את שלוש הדעות שיש בעניין הזה. משנה ברורה, סימן סמך זין, סעיף קטן דלת. סימן הזה, הדין של ספק, אם קרא קריאת שמה, סעיף אחד בסימן הזה. השולחן ערוך כתב, ספק, אם קרא קריאת שמה, חוזר וקורא ומברך לפניה ולאחריה. אנחנו מחלקים בין הברכות לבין הקריאה עצמה. הברכות לכולי עלמא דרבנן, אין לנו בכלל שאלה. אבל השאלה היא כזאת, כשאני אומר על משהו שהוא דאורייתא, האם גם הנספחים אליו הם דאורייתא? או רק הוא עצמו דאורייתא? כאן הברכות הם הנספחים, הם הנספחות לקריאה עצמה. אם תבוא תגיד שהכל דאורייתא, אז אולי גם הברכות הנספחות. אז גם בזה יש דין. לכן אומר השולחן ערוך ככה. ספק אם קרא קריאת שמע, חוזר וקורא. מה קורה לגבי הברכות? הן נספחות, מברך לפניה ולאחריה. אבל... מה הוא קורא אבל? אה? מה הוא קורא? כל הפרשיות? בדיוק. זה נספח גם כן. אם את כל הפרשיות, אז זה... משמע שהוא קורא את כל הפרשיות. גם יוצא הוא מזה? שרק ראשון. הפשט של השולחן ערוך הוא מאוד פשוט. ספק רק קריאת שמע, מה זה בא לברך לפניה ואחריה? זה ברכות קריאת שמע. אין כאן משהו אחר שלא כתוב. ספק דאורייתא לחומרא. אז הוא מברך את הכל. ספק דאורייתא לחומרא. אז למה במצטער הוא לא אמר תקרא את הכל? לא, אבל... למה במצטער? הוא לא קרא את הפסוק הראשונים, הוא לא קרא אותו בכוונה. הוא לא חתום על כל הקריאה. איך, מה שאלת עוד? למה אנחנו חוזרים רק על הפסוק הראשון אם הוא לא כיוון? אם הוא לא קיבל בבאהבת ובבאהב שמוע, הוא לא כזה. כן. תכף, אני אעיר על זה. אני אעיר על זה משהו. אז רגע, לפי המרן, פעם זה שדאורייתא, פעם זה לא דאורייתא. יפה. ולכן אנחנו מסתבכים. אומרים האחרונים, תגידי, לא הבנתי. זה בדיוק הנקודה של ההסתבכויות. שהאחרונים רואים במקום אחד כתוב משמע דאורייתא, במקום אחר. שזה בין מצטער לבין... אז זהו, זה מה שבאתי לבדוק, האם המצטייר הזה, רחמו עליו, בדיוק, האם רחמו עליו פה ואמרו, שמע, מרבון, אז הוא עייף, גם הוא, תאיר אותו, ירדם אחרי שנייה, הוא יודע לכוון, לא יודע לכוון, יש מה להעיר אותו בכלל. כן, יכול להיות שבאמת, אנוס, סוג של אנוס, אחמנא פטרי, אבל האדם שער, שער לחלוטין ויכול לכוון, למה אני אגיד לו זה? אז תמיד, זה תירוץ, תירוץ של האחרונים, זה לא תירוץ של, זה לא הוכחה מוחלטת שאכן זה דעת השולחן ערוך. אבל אם יודע שכראה אלא שמסופק עם ברך לפניה ולאחריה, אינו חוזר וברך. אבל אם הוא יודע שהוא קרה, רק הוא לא זוכר אם הוא אמר, למה? כי הוא לא זוכר חוד שהוא הגיע מאוחר, והוא הצטרף לקריאת שמע, ונשאב אחרי קריאת שמע. לפעמים אתה רואה אנשים שבאים לתפילה, בדיוק יש שירת הים, הוא ממשיך עם שירת הים, כן. אתה באת 10 דקות לפניו, מנסה להספיק לתפילה, והוא בנחת מתיישב. כי גאו גאסוס, אתה משהו שהוא אחר, אני עוד לא הגעתי ל... יש אנשים שרואים את התפילה, שמע ישראל עמיד הזו. יש כאלה שבאים גם בסוס ורחב. רוצים לקבל את הסוס. כן. אז הוא מגיע, נכנס לבית הכנסת, מבחינתו, העובדה שהוא יצא מהבית, מבחינתו, סימן וי למצפון שלו שהוא היה בתפילה. חוץ שגם אתה פתיח לבית. כן, גם יכול להיות, הכל יכול להיות. כי אמור לך בזה. הרבה מהתימנים, מהבית הם אומרים את כל הצבירות עד... כן. וכילד במושב זוכר, כל עקרות הפתיחה בבית, הם מגיעו לבית כנסת לברוך שם. כל התפילה גומרים בבית, עד ברוך שמה, מגיעים לברוך שמה. כן, נכון, גם כי בלוח היו כותבים ברוך שמה 4-8. כן. כותבים. 6.5. 6.5.
ברוך שאמר. לא רוצה לבוא להיות מוכן. תמיד, לא, כן, ברוך שאמר, זה, ברוך שאמר, אין דבר כזה, לא הודו ולא כלום, ברוך שאמר, זה הפתירה, הנקודה. היחידה שם מסתיים. אבל בשבת אני לא בטוח, כי בשבת יש תפילה או קטע ארוך. בשבת מתחילים ב... יום חול ברוך שאמר. כי ברוך שאמר, כי לכן שמו את הקדש לי, ואת הזה לפני ברוך שאמר. כדי שאדם יוכל, לא חייב להניח תפילין מיד בפתיחה, הוא מחכה עוד קצת, עד שהוא, אומרים, מתארגן עם עצמו, עד שהוא מספיק ער, אז הוא מתחיל הודו, אומר הודו, ואז בין, בין הודו לקריאת לברוך שאמר, הוא מניח תפילין, ושמו לו את קדש לי והקי ואיך. בסידור מי שנים. כן, כן, הוא בסידור מרוקאים, זה בילדין, זה מסודר שם בדיוק המקום הזה, ואז הוא מג... כן. אחרי, לפני ברוך שמה, לפני לנצח, ואז, בדיוק, ואז מה יוצא? זה יוצא בול, כי הוא נכנס, הוא סיים קדש לי, והוא נכנס, ואז הוא אומר, ואני ברוב ביתך, כן, אני רוח עזיך, וביתך יש את החווה לך, קודשך בעירתך, והתפילין זה עירה, נכון? כן, וראו כל המארץ, כשם שקראו, יערו ממכה, אז מה זה בעירתך? בעירתך עם התפילין. אז הוא, כשהוא נכנס, עם התפילין, אומר בעירתך. לכן, אם אין לו תפילין עליו, אסור לו להגיד את הפסוק הזה. לא רואה את הפסוק הזה? כי הוא בעירתך, איך אתה יכול להגיד בעירתך? זה שקר. הוא יחס במלחה, לא? מלחה לא שייך, זה שחרית. ובשבת מה? בשבת, מאחר שאין תפילין, אז אמרו לו, תפחות את הטלית תלבש. לכן יש כאלה, יצאו מהבית עם טלית מאותה הסיבה הזאת. יש כאלה שיקלו גם בטלית קטן. אבל בלי טלית, אז זה כאילו זה לא. מה המיוחדות של זה? גם כשאומרת אלה שם ייחוד, בתפילין, הוא צריך את... הוא מכוון על התסית. לא, לא הבנתי. לא, לא, אני מדבר על הפסוק, הכוונה זה פסוק. מה הפסוק הזה, כל פסוק אתה חייב לבטא, אתה חייב ש... יראתך, אז אני בא בתוך יראת שמיים. יפה, אז אומרים, הסברים לך הקדמונים, שביראתך הכוונה לתפילין. ולכן זה מחובר ברעיון, זה שמעתי בשיעור במקרה השבוע מרב יעקב יוסף בשיעור. זה מעכב כאילו? כן, הוא אומר זה מעכב, אם אין לך תפילין, אז ביום חול אל תגיד. אותו דבר כמו שאדם אומר, זה לא רק בזה. אדם, מה זה מעיד עדות שקר בעצמו? מה זה מעיד? אני עוד שנייה מניח. אז המחלוקת האחרונים, הוא אומר, גם ככה אני עוד שנייה. בסדר, אז אתה מניח, אבל לך תחילה, בטח שתעשה ככה. אז זה כי ברור שאתה מניח תפילין. אבל פה אתה מוסיף עוד משהו. עוד איזה משהו מיוחד. אתה רוצה להרוויח את המעלה הזאת. אני חושב שזה הזוהר מביא את הפסוק הזה להגיד אותו. יש כזה פסוק אחר. ולכן, יש בזה עניין. לכן, אתה אומר, סגיד נא קמא מקמא דקרא ראיתי. אתה אומר, שאני משתחווה עכשיו, לפני התורה הקדושה עכשיו. אבל זה משהו אחר, זה דבר ברור. לא, זה לא ברור. רוב האנשים לא, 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 לא. קמא ומקמא, קרא לא קדים. רוב האנשים לא, אפילו שם לב שם. אז כשאתה מבין את המשמעות של הדברים, אז אתה גם עושה לא, אותם וגם מבין. לא, אין לי בעיה שיהיה תפילין, אבל להגיד לי שזה לעיקובה? לא שיש לי בעיה כזאת, אני כבר חושב כבר שאני בא מהבית לבית כסל לנצלית שלי, אלא מה? אז הכל בסדר, רק הבעיה זה שרפאים... לא, אבל אני בכל זאת כאילו... ככה למדנו וככה... ככה שמענו מפה קודשו של רבנו יעקב יוסף, זכר צדיק לברכה, שהוא אמר את זה בפירוש. אתה רוצה להרוויח את הפסוק המיוחד הזה, שיש בו מעלה מיוחדת, שאדם בא עם התפילין, מעוטר בתפילין, המיוחדות שהזוהר כותב, שהמלאכים מלווים אותו, כל מה שהזוהר כותב שם, הפעם הזכרנו את זה. אז הנה, זה, לכן אם אדם אמר את כל הזמירות לפני, אז באמצע להגיד את הפסוק גם אי אפשר. לכן המיקום הזה של ההנחת תפילין הוא מיקום עם הרבה חומרים, עם הרבה... כן, נעשה בדם כביכול. כאילו, הוא נעשה כמובן עם סדר והיגיון, כמו רוב הדברים. רק אנחנו מתחכים להבין למה וכמה ואיך. הדין שלנו, כוונה של קריאת שמע, זה נושא חשוב מאוד מאוד, והדבר שהכי קשה לנו למעשה הוא לאסוף את עצמנו בבוקר. אלה שקיים בנץ בדרך כלל, מצליחים לאסוף את עצמם. אני חושב ש... לא יודע, אני לא יכול לדבר בשם אחרים, אבל בשלבים מסוים בתפילה הם ערניים. אולי אחר כך חומרים מתעייפים. אתה יודע? תענו, באמת. אתה ערני לחלוטין. ערני, כן. אתה גם רואה, כאילו, נגיד גם את ה... כאילו, לאשר שבביתך, פותח את ידיך, יש לך את הערות שם, בסיום אחד יש מצליח, אז בכלל... לא, תלו, אבל אם אדם נגיד ישן שעתיים, אז יכול להיות שהוא מנקר. ישן שעתיים הוא לא קומנץ. כן, אז נגיד, יש כאלה שהיו, הוא כתוב. הרב מודריכה אליהו, זכר צדיק לברכה, בשבילו תפילת הנץ, זה היה יערג ועל יעבור, ואפילו טיסות היו מתוכננות כדי שהוא ינחת למקום כזה, בדיוק יהיה תפילת הנץ, ותמיד היה לו סייעתא דשמיא גדולה,
זה היה מסירות נפש עצומה, לא לבטל את המצווה הזאת. כתוב שכשאדם קם לנץ, שמח כל היום. תנסה לקום פעם לא לנץ, אתה פחות שמח. אבל בשבת, הוא סומך על שבת, בשבת יש שמחה פנימית. שמח משה, אתה סומך, בשבת אתה סומך על ישמח משה כבר. כן, אז יום החול צריך, אין ספק, זה יום אחר לחלוטין. זה צריך, איך נקרא, לנסות בבית. זה צריך גם באדם עצמו. יש אנשים שהם, בגיל שלנו, שלי המתקדם, אז לא ישנים טוב בלילה. אתה כולה באמצע. תקום איתנו לפחות, אם לא בני. אני דווקא להפוך, הם אלה שנשארים ערים מאוחר, ולא קמים מוקדם, מה זה מוקדם? כל יום תורם בעם בחמש וחצי. זה מתאים לנו, אתה בוא נראה. אתה יודע שולחתם לרצות. אמרתי, אתה במהרה תקבל. מהרה, בחשיכה אתה מתקבל. למה חשיכה? היום בסדר, היום בסדר. עוד מעט תגיע לזמן שאתה לא מתפלל בלילה. יש לנו היתר. מגדולי. זה חייף, יותר מיין היתר. מזכירים. אני כל החיים שאני מתפלל בגלל. במניין של שבע, על מה יש לי ל... היה לנו בשכונה 20 לשש. לא, 5... אתה אומר, יוצאים משחרים דווחים ברגע דלמנה. 5:20, לא יעזור כלום. 5:20 מתחילים ברוך שמה. לא יעזור, חורף קיץ. בלדי. כן, אז סימן סמך. מה יעזור שם? נכון, אנחנו בסימן סמך, סעיף דלת, אחד הסעיפים החשובים ביותר בנושא של כוונה. סימן סמך? כן, סימן סמך. מה זה חשוב אחורה? לא, יש לך פה, הכוונה בקריאת שמה, תקדם קדמה, תראה סעיף קטן זין. כן, כן. אני פשוט קראתי עכשיו משנה ברוך, משנה ברוך, אבל מופיע אצלכם מקור 28, הכוונה בקריאת שמה. זה קריאת שמה, היא היחידה חשובה. קריאת שמה היא דבר שצריך האדם כל הזמן להיות ערני. זה פשוט, אתה לא מקבל עליך על מלכות שמיים. לך זה פשוט, לך זה פשוט, אם תתבונן, אתה תראה שיש... לא, אני אומר, אני מסכים עם זה, אבל אני אומר, ברעיון, כי השם זה מקבל על מלכות שמיים, עכשיו אתה מצפצף בפה ואתה לא מקבל את זה בראש הזמן. רבי אליהו, כי אתה איש של תורה, אתה מתבונן על החיים דרך העיניים של תורה, ואתה תרוד בתורה. אז אתה ברור לך, הרוב האנשים מצערנו הרב, הם לא תרודים בתורה. שגור. אתה יודע מה זה תרוד בתורה? זה אדם שאומר, וואו, יש לי שיעור היום, אני חייב להגיע לשיעור. אדם שאין לו תרדה כזאת, אז גם תרדות אחרות גם מתפספסות לו. אז הוא, כי שהוא תרוד בתורה, אז הוא גם אומר, למדתי ככה, אני גם צריך לעשות מה שלמדתי, כאילו, מה, יש לצחוק מעצמי? מה למדתי? מה הייתה מעצמי? אז אדם אוסף פרוטה לפרוטה, בסוף יש לו מיליונים. אבל לא כולם תרודים, אתה אומר לו, אתה רואה באיזה מהירות הוא קורא קריאת שמה, אתה תומע, אתה אומר, איך יכול להיות? ואתה רואה לפעמים תמיד חכם, הוא אומר, שמה ישראל הוא חזן, שמה ישראל, מה ישראל, יש שם לו כנה שם אחד, אתה אומר, יא ריבונו של עולם, אתה הוא כיוון. איך זה יכול להיות? הוא לא יודע שקריאת שמה, הפסוק ראשון, צריך כוונה. מינימום, עזוב אותי כל המחלוקת, מה אם זה פרשה שונה, שנייה ושלישית, אבל הפסוק הראשון, כולה אלמה דאורייתא, מה נשאר בקריאת שמה דאורייתא אם לא הפסוק הראשון? כן, אבל האמת, פעם אחת שמעתי... מי שיתפל בסידור יש לו תזכורת, מי שיתפל בעל כזה מהר. פעם אחת ראיתי, ראיתי איזה סרטון של שיעור של הרב מרדכי אליהו, ובסרטון משום הצילמו, משמיים, צילמו גם את התפילת הערבית שהייתה אחר כך. אז איך שהסתיים השיעור, עלה היהודי שנראה תלמיד חכם לכל הדעות, לא לבוש כמו אדם חכם, אלא נראה תלמיד חכם, והוא אמר, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. אולי אפילו יותר מהר מזה. ולא חשדתי בו שהוא לא כיוון. זאת אומרת, יש אנשים בעלי יכולת ריכוז מדהימה, ומקובלים צריכים את זה, כי הם צריכים לכוון המון. לא, אבל הם ממש מעריכים. אז הוא, כן, יש כל מיני זרמים בקבלה של מה זה הכוונות, יש כמו תפילה. לא כולם מכוונים, מה שנקרא, זה נקרא מכוונים. לא כולם מכוונים, אבל כוונות מסוימות, זה נכנס בתבנית במוח. כמו שהם עושים תמצית. כן, הוא רואה, הוא עובד על עצמו, הוא רואה בעיני רוחו, נגיד צורך אין את הסידור עכשיו, הוא רואה בעיני רוחו, צילם את השמע ישראל כפי שהוא כתוב בסידור, וכשהוא אומר שמע ישראל, הוא כאילו קורא בעיני רוחו את השמע ישראל. וכשאתה קורא שמע ישראל בעיני רוחה, אם אתה יכול להסתכל ככה, נגיד שמע ישראל, הייתי מכוון בשנייה, נכון? אז מה עשו לנו? סגור לנו את העיניים, אמרו לנו, בא אחר בעל פה, יאללה.
התחילו לי, זה היה, בזאת דיברנו. זה לקרוא יותר טוב. אז הוא עושה את אותו דבר, אומר, עכשיו העיניים שלי סגורות, אבל הן כאילו פתוחות. אני מדמיין, מסתכל, מדמיין את השמע ישראל, איך כתבו לי בסוגריים, את הכבד, את הכל, את בלי כמו שכתוב בפנים. ואז הוא עוצם עיניים, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, זהו. אז מי שעושה את זה, שיהיה, זה מה שצריך לעשות, אף אחד לא אומר, צריך לקחת שעה קריאת שמע. ואתה רואה את המתחילים גם, כי יש כאלה המתחילים, שמעמידים אותך בצל לפעמים. שמע ישראל. עכשיו הוא עוד לא למד את הכוונות. אז הוא כל פעם אומר מילה, מסיר את המחשבה המראה בפרש שמפריעה לו, ומכוון את הכוונה הנכונה. קח לו שעה. עכשיו יחזו כולם ורואים, ויקלמו. למה? אומרים, מה, כנראה שהוא מקובל גדול, ואנחנו סיימנו מוקדם. זה לא זה. אנחנו לא רציניים כנראה, אבל איך אומרים בלחל, הוא פשוט רק למד עכשיו, הוא רק התחיל. אז הוא לא תמיד 100% מכיר את הכוונות, אז לוקח לו שעה, הוא גם לא יודע איך מסירים מחשבות. שמע ישראל, פתאום נזכר, סגרת את הדלת של הבית שיצאתי, שמע ישראל, השם אלוקינו, שכאלה חוזרים 4-5 פעמים. למה הוא חוזר? הוא לא תמיד יודע את ההלכה, מתי חוזרים ואיך חוזרים, הוא קורא שאדם שמע שמע. אז זאת אומרת, אלה הם הנהגות שצריך אדם לפני. ואתה אומר לאדם, אבל לפני, הוא לא בא לשיעור, אז מה לפני? אין לפני. אז מה אתה תמה על אנשים שהוא לא אמר כוונה? הוא לא הכין. אי אפשר לבוא לתפילה בבום, ולחשוב שיצאת בתפילה כמו ההוא שלומד הלכות בנושא תפילה. זה לא עובד ככה, כמו כל דבר בחיים. אי אפשר להיכנס לשבת, בלי להתכונן לשבת. אי אפשר פתאום בשולחן שבת להיזכר בכל הנושאים שקשורים לחודש ולשבת ולנושאים של הפרשת שבוע, בלי להיכנס אל האחי. הכנת כבר, אתה כבר מתחיל, אתה כבר זורם, אתה כבר נובע לבד. לא הכנת, אז בטח שלא. אולי בדיוק באוכל, לא? נכון. נכון, אי אפשר לצפות שיהיה סלטים מוכנים, אם לא הכנת אותם לשבת. אז ברור שאתה תחכה עכשיו שעה עד שיהיו מוכנים לפני הקידוש. לכן על זה הדרך. המשנה ברורה, המשנה ברורה כותב, סימן סמך, סעיף דלת, יש אומרים שאין מצוות צריכות כוונה. שזה דעת התוספות רבנו יונה. יש אומרים שצריכות כוונה, דעת בהג והראש. וכן הלכה, אומר השולחן ערוך, ההלכה היא שמצוות צריכות כוונה. קודם כל, כשקל אומר, יש אומרים ויש אומרים, יש אומרים, בתרא, האחרון. אז האחרון אומר שצריך כוונה, כדעת בהג, נכון? אז מאחר שכך כך, ואם אתה רואה גם חיזוק, השולחן ערוך עושה לך חיזוק, וכן הלכה, לא רק יש שם בתרא, וכן הלכה, אל תברח. ככה צריך נכון לעשות. יש פה איזו הערה של הרב מוזז, אמרתי לכם כי בדרכו, עם כל גדלותו, כשמישהו אומר לו חידוש, הוא תמיד יגיד אותו שמי שאמר את זה. גם אם זה כתוב בספר. אז הוא פה חידוש יהודי בשם רבי אברהם פיקסלר. פיקסלר. כן, אמר לו, יאמר לי חידוש. תראה, זה כתב פה. אז הוא אומר, הוא אמר, כתוב ויבקעץ העולה. מה ויבקעץ העולה? מה, יש העץ שנקרא עולה? אין העץ שנקרא עולה, נכון? אז למה ויבקעץ העולה? מה? עצים לשם עולה. לא כתוב ויבקעץ. אז אומר הראיה, שצריך, מהכתוב, כוונה. כי אתה מבקע את העצים, כבר אז אתה מכוון לשם עולה. לא אומר, אני קורא עצים, אחד זה יהיה למדורה, אחד זה יהיה לעולה, אחד זה יהיה בשביל לא יודע מה. כן? אז הוא כתב את זה בשמו, ויראה את זה פה בהערה. עכשיו, המחלוקת באחרונים היא, כאשר אני אומר שצריך, שמצוות צריכות כוונה, כל המצוות צריכות כוונה? גם דאורייתא, גם דרבנן, הכל צריך כוונה? אז השאלה אומר, המגן אברהם בשם הרדב"ז משנה ברורה אצלי, סעיף קטן, יוד, אין לכם, תכף אני אדבר על הכוונות, שזה דווקא במצווה דאורייתא, אבל דרבנן לא צריך כוונה, כך אומר רדב"ז. הרדב"ז הזה, זה הרדב"ז שחי בתקופת מרן. שני או הראשון? גם פסוק ראשון שמה ישראל? ראשון. זה רדב"ז השני. כן, אז הרדב"ז הזה היה, הרדב"ז הזה היה חי בתקופת מרן, והוא, כן, הוא היה זקן ממנו, וכשהוא הגיע לצפת, הוא פינה מקומו לטובתו, מרן, פינה לטובתו, לכבד אותו שהיה מבוגר ממנו. הוא אומר, זה דווקא במצווה דאורייתא, אבל במצווה דרבנן אין צריך כוונה. ולפי זה,
כל הברכות שהן גם כן דרבנן, לבד מברכת המזון, אם לא כיוון, מה הדין? יצא. למה? כי זה דרבנן. אבל, וזה מה שאמרתי קודם, אומר המשנה ברורה מכמה מקומות בשולחן ערוך, משמע שהוא חולק על זה. דוגמה, סימן תפתת. זוכרים מה זה הסימן הזה? ניחוש אחד קשור לספירת העומר. זה סימן של ספירת העומר. סימן תפתת. יש לנו רק סימן אחד שעוסק בדיני הספירה, רק תפת. הוא אומר שאין לחלק במצווה, הוא אומר הגרא, אין לחלק. וידע שהמגן אברהם מכתב בסימן תפת, שאף שהשולחן ערוך פסק שמצוות צריכות כוונה, אם כן, אחד שלא כיוון פעם ראשונה צריך לחזור. אף על פי כן לא יברך עוד עליה, שעניין ברכה צריך לחוש את האיש אומרים שאין צריך כוונה. מה הנפקא מינה? יש לנו מחלוקת, האם אנחנו, שמצוות ספירת העומר, היא מצווה של 49 יום, או מצווה אחת שהיא מתמשכת, כמו שאתה אומר. אנחנו מצד אחד פוסקים שבאמת זאת מצווה עצמאית, כל יום זה מצווה עצמאית לפני עצמה. מצד שני אנחנו חוששים לדעת בהג, שאומר שכל יום זה מצווה בפני עצמה, אבל אנחנו אומרים ש... זה שאם אני מסופק אני חוזר, כן. אבל מה קורה לגבי הברכה? לגבי הברכה אנחנו חוששים. אומרים את הברכה הוא לא יברך. ולכן אדם שהוא מסופק, אנחנו, שאדם שבבוקר לא קרא, אנחנו אומרים שלא יפספס את יתרו בראשונים, ולכן הוא כן יברך, יקרא אבל לא יברך. כן. עכשיו, מה זה הכוונות הללו? מה זה הכוונות שדיברנו? יש שלוש כוונות עיקריות. זה דבר חשוב, כדאי להתרכז. כשאומרים דבר כזה, שאם אתם חלק ולהורת על דרבנן, זה משהו שמרפא קצת את המתח. כאילו זה הדבר, דרבנן, בסדר. כל דבר בחיים... אם אתה לא אומר את זה, אז לפחות אתה נותן לאנשים לשמור על איזשהו... נכון. מחויבות. יש מספיק מצוות בתורה ומצוות צדדים בתורה שיכולים לגרום לך לרפות או למתוח את המציאות. מה שאנחנו אומרים את האמת בדיוק, אנחנו לא חייבים, אם החזל הרגישו שאם ישחררו, אז יגרום לאנשים לשחרר לגמרי, כמו ביום טוב, עד תלזלזולי, אז אמרו תקשיב, זה לא רק איזה כולה קטנה במשהו. אם אני עכשיו משחרר את העסק, אנשים עכשיו הופכים את היום טוב ליום חול. אז אני אחמיר קצת. אז זאת אומרת, הם מרגישים ברוח קודשם, ברוח חוכמתם ושכלם והבנתם, שזה מקום שצריך קצת למתוח, לא לרפות, לא לשחרר. למרות שיש כולה ביום טוב אופן כללי של אוכל נפש. ולכן, אבל סך כך בדרך כלל ברוב המקרים, דאורייתא יותר, אבל אני צריך להחליט למה, כי אני צריך שקלל מצוויות כל פעם. מה עושים מקרה כזה? אני חייב לדעת מה השורש, האם זה דרבנן, אז אפשר לתמרן. דאורייתא פחות לתמרן. זאת אומרת, אני חייב לדעת תמיד את העיקר של הדברים. כשאדם הוא מבין את הכוונות, מבין את הצרכים, עדיין, אבל בכל מקרה, תמיד אנחנו מגדירים דבר חשוב. זה לא אנשים חסמים או אלה שבאים ללמוד תורה. אלה שלא באים. תראה, אנחנו איך כותבים, איך אמר שם, אני אגיד, אמר הרמב"ם אמר את זה, אני החכם אגיד שדבר שיועיל לחכם אחד ויזיק לאלף טיפשים. אני לא יכול להתייחס בצורה מושלמת לאנשים שלא רוצים לבוא לשמוע כלום. לא רוצים, לא יודעים, לא אוהבים, לא מכירים, לא, הכל, לא יודע. לא באים בסוף. אז אני לא יכול עכשיו להתחשב בהם בכל הלכה. אי אפשר, זה לא עובד ככה. כי כל הזמן אני אברח, זה כל הזמן אני נמצא כולה למשהו. זה לא פשוט, כל הזמן אנחנו יכולים למצוא פתרונות הלכתיים להכל. אבל בסוף אתה מסתכל, אתה אומר, בסך הכל. בסך הכל זה לא זה. בסך הכל אתה אומר, בוא נעבר, זה לא, זה לא, זה לא נראה ככה. בדיוק הייתי עכשיו בגן של הילד, אז ראיתי כל התמונות בקירות, תמונות של מירון, חסידים, חסידים, חסיד, כולם חסידים, כולם זה, כולם זה, ואתה אומר, אתה אומר, רגע, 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 אתה מחנך אותם שאתה לא היהדות המדויקת, אתה מחנך אותם שאתה לא המאה אחוז. אז הוא מגיל אפס יודע שמאה אחוז הם, אתה באמצע. כשאתה גדל ואתה עומד על דעתך, אתה מנסה כל היום להגיד, אני צודק ואני, אני, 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 אני. אבל מגיל אפס אמרת לו, תקשיב, עשה עיני עיניך, ככה זה נראה, ככה צריך לראות. אז מה אתה רוצה? אז יש כאלה, ראיתי מקום אחד שבאמת לקחו אנשים שלא עונים, בלי לבוש חרדי,
יש נראה, ניכר בהם חזות ש... ושמו אותם, זה תמונה שתראה, למה אתה יצא לחנך אותה למשהו ש... גם זה וגם זה, להראות שעם ישראל הוא... כן, מה זה, כשזה, זה בשביל להראות שעם ישראל, זה מראה את כל הקשת. בדיוק. אבל אתה צריך להחליט, כי זה באמת הופך את האנשים למבולבלים. מבולבלים עד כדי כך, שגם כשאתה אומר הלכה ברורה מסודרת ואת המקור שלה, אנשים לא מצליחים לקבל. למה? זה דפוס. דפוס, אני לא מדבר על עוד תכונות אחרות בעייתיות, אבל באופן כללי זה דפוס. יש קשר. בואו נראה שלוש כוונות חשובות מופיעות במשנה ברורה, בכמה סעיפים פה. מה הכוונות? יש לנו פה מקור 28. כוונה אחת, צריך לזכור את הכוונות האלה בעל פה. 62. כן, אז כוונה ראשונה, כוונת הלב למצווה עצמה. זה נקרא כוונה פרטית. אני רוצה לקיים מצווה עכשיו, מצוות קריאת שמע, מצוות ספירת העומר. זה הלשם ייחוד שמביא. אני רוצה לקיים את זה, כדי לקיים את המצווה הפרטית הזאת, אז אני מכוון כוונה ראשונה. אבל דרגת חומרתה של הכוונה הזאת, היא הדרגה השלישית לעניות דעתי. הדרגה השנייה היא יותר חשובה בכוונה, היא באופן כללי שאני רוצה לקיים מצווה. כי אני יכול לפעמים לקיים מצווה, אבל היא, לא, היא תלושה מריבונו של העולם. היא תלושה ממנו. אני עכשיו, מה אתה עושה? קריאת שמע זה אהבת השם. וואלה, לא חשבתי על זה. כן, אני יודע שאתה קיים מצווה, אבל לא חשבתי על השם. לא חיברתי בין הדברים, מצטער. אז כן, אז קודם כל, הכוונה היותר חשובה זה שאתה הולך לקיים מצווה, שהקדוש ברוך הוא ציווה אותך, ואתה רוצה לצאת את החובה של המצווה. כללית. זאת אומרת, הכוונה הפרטית פחות חשובה מהכוונה הכללית. והכוונה הכי גדולה במעלה, זה שתתבונן, ככה מביא המשנה ברורה, בסעיף קטן, בסעיף קטן י' פה בסימן הזה, אני לא יודע אם זה מועתק פה, כותב המשנה ברורה, שהכוונה להתבונן ולשום מליבו מה שהוא אומר. כוונת המילים. המילים. זאת הכוונה הכי קלה. ואהבת את השם. אם אתה קורא מתוך הספר, זה באמת, אתה... גם בלי הספר. ואהבת את השם. יכול קצת להתחיל, אבל אחר כך יגלגל. כן, נכון, אתה תתחיל לחלום, כן. אבל אם אתה, נגיד, אומר מילה מילה, וכשאתה קולט שאתה רדום, אז אתה ממשיך את ה... אז אתה עוצר, שנייה אחת לחזור לריכוז, אז כן. אבל באופן כללי, לכאורה, זה הכוונה יותר פשוטה, היא לא מצריכה ממך ידע מוקדם. כמובן לימוד, אבל במילים הפשוטות, לדוברי עברית, באופן כללי, אתה יכול להסתדר יפה. כמובן, יש הרבה הסברים, מה זה, אבל באופן כלל יכול להסתדר יפה עם העניין הזה. וזאת הכוונה הכי חשובה. שלוש כוונות נמצא. אחד, להתבונן ולשום מליבו מה שהוא אומר, וזה הכוונה הכי חשובה. כוונה שנייה, לפי סדר החשיבות, כמה חשיבות יורדת, זה לקיים מצווה שהתחייב בה. אני רוצה לקיים כזו חייב אותי, אני רוצה לצאת בחובה. לא סתם בא לי. אני עושה את המצווה. דוגמה, למשל, אנשים שעכשיו אוכלים מצה בפסח. אז הכוונה זה דאורייתא. אוכלים ומקטרים. כן, אז אוכלים מצה, ואז עושים לך שולחן בוואטסאפ, שולחים לך מלחם עוני, שווה 120 שקל. לחם עושר, שווה 3 שקלים. ראיתם את הוואטסאפ? כן, או לחם עוני, קופסה של זה, עולה 100 ומשהו שקל. זה לחם עוני? רק יצד. כן. שם פיטה, אתה אומר, פיטה כזאת שמנה ומפוחה, וכמה היא עולה. שבע. כן. באותו חשבון אתה מגיע לזה. הכוונה הפחות חשובה היא המצווה הפרטית. שימו לב, דווקא הכוונה השלישית, כולם חייבות. זאת אומרת שהשולחן ערוך כתב שמצוות צריכות כוונה, הוא התכוון לשלוש העניינים שאמרתי עכשיו. ובמעלה הוא שההתבוננות במילים, זה הדבר החשוב ביותר בעניין שלנו. מה, בשאר הפרשיות? בכל, למעשה... אני לא מתבונן. למה לא? אמא, הוא לא... לא, הוא כבוי, כן. שם לא קשור לזה. הכל עם חובה. גם אצלנו, הכל, אתה מחבר. זה משמע לי. אין לו סולת גיבור או משהו? לא, יש לו סולת גיבור רק אם יש לו מתח. לא, יש לו, הוא תמיד מכוון. כן. לא דולק, הוא לא דולק, כן. לא ידלקנו. לא ידלקנו, כן, רצינו להתקדם. הוא שומר לו עכשיו על ה... כן. עד אין סוף, עד תפילה הבאה. כן.
הלאה, בואו נסיים, עוד שנה עוד כמה דקות, נסיים את, את הסוגיה שלנו. אני ככה קצת שיניתי מהסדר שכתוב פה בצורבה, כדי שנוכל לסדקה. יש לנו עוד שני סימנים שמהם אנחנו נוסעים להוכיח, האם מצוות, אתה לא מספיק. מה? חציל. מצוות צריכות כוונה או לא? מסכים מצוות. סימן תקפת בהלכות ראש השנה, וסימן תפת זה בהלכות פסח. חלק השני של הלכות פסח. ב... אז בשני הסימנים הללו אנחנו שואלים למשל האם תוקע, לגבי תוקע, האם צריך לכוון, היה עובר אחרי בית הכנסת וכו', סימן תפת אמרנו לגבי ספירת העומר, אמר משהו, אדם שאמר, מי ששואלים אותו בין השמשות כמה ספירה, לא יאמר להם כך וכך, וכו'. יפה, אז אם ככה... היי, מה קורה אם, אם הוא אומר, שואל אם אתמול היה כך וכך, והוא התבלבל ואמר את הספירה של היום? לא הייתה לו כוונה לספור. בדיוק. אתה אומר בגלל שהוא אמר אתמול ולא אמר היום. נכון. בגלל שהוא אמר אתמול ולא אמר היום, אז, אין, אז פה גם בטוח לעצור. שהוא לא עלת כן. לספירה. כן, אבל זה באמת צריך, כי תמיד אתה חושב שמתבלבלת. מי שמתפלל שלוש תפילות באותו בית כנסת קבוע, עם שעות, מתמיד לי כסדרם, הוא לא מתבלל בדרך כלל. אתה סידור, אתה יודע שעכשיו ליל י' בית. בסדר, אתה צריך גם לוח שנה לפי זה גם מול העיניים. גם לוח שנה. לוח שנה, זה מבלל בכל זאת, אם אתה... אם לא תקרא תהילים של כל יום ככה, י' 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 לי אבל זה אותו פנסיה, לא? כן, 17 שנה. כן, צריך להתפלל שהפנסיה תהיה מוקדמת מתוך בריאות ונחת. זו התפילה. אחרת, באמת, תראה, למרות שראיתי גם פנסיונרים, כמה פנסיונרים שבאמת שר כוח להם, שפתאום אנחנו אומרים, עמדו בדיבורם ויושבים ולומדים. כן, יושבים ולומדים ופתאום מדברים אחרת, פתאום הם יותר... כן, מה שהיית צריכים לעשות בגיל צעיר, להבין את זה, בגיל צעיר הם העבירו את זה, פתאום לא מבטרים, מה הוא עושה ככה, מה הוא עושה ככה, אתה מחייך בלב, אתה אומר, ברוך השם, לפחות עכשיו, עכשיו קלטו את רוח הדברים, ומה שאמרו פעם, והם עמדו אז חוצץ, הם עמדו במקום ההפוך, בסדר, ברוך השם, אחרי בדותי הייתה לי עדנה, זה גם חשוב, יש כאלה ש... ואדוני זקן. כן, ואדוני זקן. אז לפעמים צריך אדם, כן, להשתדל. זה יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא, אם אדם לא ישתדל, אז צריך נס שזה יקרה. זכות אבות רואה. סימן תקפת זה מביא בית בית יוסף. אני גורא את הגמרא קודם בראש השנה ובזה נסיים, כי אנחנו הלכנו הפוך, חשוב לי להגיע, לא רציתי להתעכב. מסכת ראש השנה דף כוח. שאל חולה לאבו עד שמואל, יש לכם? לא. זה מכות. אה, זה באמת. שאל... איזה, איפה אנחנו? 29. 29, אז לא יודע, 29, כי אני לא יודע מה המצב שלכם. 29, כן, זה יכול להיות אבו שמואל. שאל חולה, מידיוק, כפאו ואכל מצה. מצווה תעשה מדאורייתא לאכול בליל פסח מצה. מה קורה עם אדם? אכל בכוח, כפאו, כפייה, ואכל מצה, אומר רש"י, לא התכוון לצאת ידי חובה. אומר, זה, יצא. אמר רבה, זאת אומרת, שאם אדם בשופר של ראש השנה תוקע על השיר, הוא לא התכוון לקרוא, אבל הוא תקע. הוא אוהב מאוד, הרי כשאתה מביא למישהו שופר היום, הוא תמיד תוקע בדיוק את התקיעות הנכונות. מי אמר לך את כוח ככה? אני יודע, ככה אני מכיר. ככה אני יודע. אגב, הייתי לראות, הרב אלדה זה תקיעה יפה. כן, ותקע ביום העצמאות. התקיעה הזאת של ה... התרועה, כן. כן, הוא עושה את זה עכשיו. זה אומנות. צריך לשמוע כמה תימנים באשקלון. גם היה עושה. כן, באשקלון, וראיתי שם... כן, והיו שם כמה זייפנים. אני זוכר, הם בקרו ביניהם, האם הוא מזיז את השופר, או לא מזיז את השופר. אז הבנתי שזה איזה ויכוח ישן נושן תמיד, האם אתה נעזר באמצעי העזר, או שאתה מצליח לעשות את זה בלי. אתה מקצוען. כן. אז ראיתי אותו, הוא מגדף אותו, אתה מזיז את השופר. כן.
אתיווה, היה קורא בתורה, והגיע הזמן המקרא. הרב לא המשיך. סליחה, על מה? לא צריכות כוונה. זאת אומרת, אפילו אני תוקע סתם. תראו איך אני יודע לתקוע יפה. אז הוא לא התכוון. אחרי שזה, פתאום חס ושלום נאנס, הוא לא יכול היה ללכת לבית הכנסת, או פספס, או נרדם, או היה בשירותים, אלף סיבות. ועכשיו הוא שואל, אני אתקע בשופר? אומר לו, בסדר, תקעת כבר. תקעת כבר, אני יודע מה אתה שואל עכשיו, איך תקע ביום טוב וכו'. אנחנו גם תימנים מתירים לתקוע, אין להם בעיה. על אלה שלא מתירים, אבל זה לא הנושא. הייתי והיה קורא בתורה, והגיע זמן המקרא. הגיע הקראת שמע, קורא בתורה, מה זאת אומרת? הוא נגיד מכין את פרשת העקב, או פרשת ויתחנן, או שניהם ביחד. קרא, או שהוא בכלל קורא, סתם קורא את הקראת שמע, בעצמה, בלי סיבה מוגדרת. אם כיוון ליבו, מה זאת אומרת? לא רוצה להגיד סופר, כי בשבת זה בעיה להגיע. כן, לא רוצה להגיד. נגיד צורך העניין. קורא בתורה והגיע זמן המקרא. מה זה אם כיוון ליבו? של מה? לקריאת שמע? כן, מה שהוא עושה. אתה עכשיו רוצה לקיים מצווה, תעשה של קריאת שמע, או שאתה רוצה סתם לקרוא בתורה? אז הוא אומר לך, אם כיוון ליבו, אמר, אני קורא עכשיו סתם של ללמוד תורה, אבל אני גם רוצה לכוון לקריאת שמע, יצא. ואם לאו? מה לא הבנת? הוא קורא בתורה בשביל, הוא היום חזק. נכין, בדיוק. בסדר? הוא, כן, הוא עכשיו. זמן המקרא, כאילו זמן שיעבור המקרא, קריאת שמע, נכון? יכול לעבור, יכול להיות שהוא פעל בכלל ביחיד. הוא ביחיד עכשיו. הוא לבד, הוא בא בצבא עכשיו, לבד, כולם החילונים. אוקיי. ישב כמה מוקדם, כולם ישנים, אמר, דם אני אקרא. אם כיוון על הקריאת שמע, לכוון, נכון. ואם לאו, ברור. כן, ואם לאו לא יצא. לא, הוא רוצה להגיד לך שהוא... ואם לאו לא יצא. מרגיע שני דברים. כן, ואם לאו לא כיוון לא יצא. אה? מה אליו? כיוון ליבו לצאת? מה התכוון? הוא התכוון לעשות את זה חובה? לא, לא, הוא התכוון לקרוא. זאת אומרת, מה הוא עשה? שעוד הגמרא לקרוא, מה זאת אומרת לקרוא? רק הקרא, הוא קורא, מה לא קורא? לא, הוא קורא להגיע. זה ביום חול. הוא קרא כי הוא סופר סתם, הוא רוצה לבדוק אם מה שהוא כתב זה נכון. אז הוא קורא, אבל הוא קורא כדי שלראות אם הוא מפספס או לא מפספס, זה אות או מילה. השבוע, השבת האחרונה, לא יאומן, קראתי פרשת אמור בנץ, ושתי מילים בו, בשתי שורות. זה מה שנקרא, כן, אבל אני לא רוצה להגיד שום דבר. אני בא לקרוא, ובקוצריכם את קצר ארציכם, אני רואה, ובקצריכם. ובקצריכם? ובקצריכם, ובקצריכם, סליחה, ובקצריכם. במקום ובקוצריכם. כן. אני, כן, אני שואל, אנשים אומרים, כאילו תמשיך, קוצריכם. אני מסכם, אני לא רואה טוב, מסתכל, בוא תראה אתה. ופסוק אחרי זה, עוד פעם, הוא הפך שם. שתי מילים, דומות, פשוט הפכת בשורה אחת לפני, הפך, כן. אז זה לא יאומה, זה ספר חדש. אבל אתה רואה ש... עכשיו, בדיוק היה, תמיד לי צדיק שרון את זה, בדיוק בן שלוגה יקרו, הוא יקרו בתורה. עכשיו הוא, התפעלו בשמונה וחצי אחרינו. אמרתי, לא, זה אחד פעמי, כי אלו שעוד בשביל חתן. אבל הוא התפלל, אמרתי מזל, אם החתן מר מצווה היה קורא את זה, הוא לא היה שם לב, היה חולם, כן. הוא אפילו, הוא לא היה חושב, מה יגיד, אני אתקן את כולם פה? רק עכשיו מתחיל לקרוא כבר, מה שנקרא, אחד רק נולד, כבר יש להערות. אבל אמרתי, תראה, אני קורא ספר תורה פסול. בלי כל הדיון, האם זה, מה זה נקרא פסול? אז בלגור. כן, לא, אז לבגור. יש עוד שרים שלוש לקחת. יהיה, יש שם שלושה, אני חושב. פעם היה אחד, היום שלושה. עכשיו זה חדש. עכשיו זה חדש, אבל תראה. לא עבר הגן. עבר, אתה רואה, עבר. אין דבר כזה עם ספר שלא עובר. דבר כזה ספר שעובר. בשביל זה הם מוצאים אותו שנה שלמה. אין דבר, כן. לעשות להרצה. מוצאים, כן. אז תמיד חשוב, שנה ראשונה, שיהיה בעל קורא אפילו פחות יפה, אבל טוב. שהוא יודע מה הוא קורא, שהוא שם לב, שיש לו קור רוח לקרוא. או שנה ראשונה, מעודה, בדיוק. לא רק יקשיב, שיקרא גם. הוא לא צריך לקרוא, הוא מקשיב רק. לא, אבל הוא יקרא, הוא לא ישם לב, איפה הוא יודע מה כתוב שם? הוא צריך לראות שיש טעות. אני יכולתי לקרוא בקוצריכם, אם הייתי טיפה חולם, הייתי קורא בקוצריכם, אבל לא היה כתוב בקוצריכם. מצאנו בראש העין, בספר תורה, ישן. מילה אחת שמסתיימת, ותשכה את שורה הבאה, אותה מילה.
פותחת. כן, אנשים נרדמים באמצע. אתה משנים, אתה יודע, כי אתה קורא שורה, אתה קורא יד, רצה שורה הבאה, ואתה לא שם לב שזה כפילות. כן, זה קורה הרבה פעמים שפתאום בא בעל קורא, יכול לתקן טעות שעשר שנים לא שמו לב אליה. אחי למד בישיבה, בהלפרין היה ילד בבני ברק, כשהגיע בר מצווה, אז אבא שלי מחבא תלמידי חכמים, אמרו לו, יש לנו סופר, מה סופר, סופר? 15 שנה אחי מניח את התפילין האלה, לקח אותם לא יודע לבדיקה, בסוף היה חסר שתי מילים. נו, מה אתה מדבר? אני בעצמי מספר לך. הרבנו תם שלי, השנה, גילו מחסרה מילה. מה אתה אומר? 15, גם 17 שנה. והיו שתי בדיקות באמצע. מילה. כן. נעלמה. כן. הוא שאל את הרב אליה, הוא אמר לו, זה בסדר, לא, כאילו, לא, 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 לא יצא ידי הנחת תפילים, כביכול, אילה. רוצה לעודד אותו, נו. מה, לא, לא, זה ככה. שרשי זה... רשי. אתה יודע, סיפור, סיפר לי... מה? הבן של קירשי זה, סיפר לי סיפור. 15 שנה הוא... סיפר לי סיפור? כן. לא נכון. אולי אתה מכיר את זה ליום. לשוגג, נו, מה? שמעת את הסיפור הזה? מה זה? שהיה יהודי אחד בנוות קלים, שלקחו את התפילין שלו לבדיקה, ושתקנו את זה אחר כך או משהו כזה, והתפילין שלו אחר כך הגיעו לרב אליהו, והרב אליהו אמר שזה טעות שקרתה בגלל המעשים של אותו אדם. זאת אומרת, לא, התפילין, שנקרא מהשמיים, פגמו אותם בגלל המעשים של אותו אדם. מה, משהו, נבהלתי, לא יכול את הפרטים של... כן. ואחר כך כאילו... כן, אמרתי לו, כאילו, זה סיפור מביא לי, סיפור שאתה... הוא אומר, אין לך פה, זה המעשים של אותו אדם רקובים. משהו, סיפר לי את זה, אמר לי סיפור, לא יודע, הסיפור, הוא אומר, זה היה סיפור שהיה מפורסם בו באותו זמן. אני לא שמעתי את זה. כן, אז נהיה רצון שנהיה ראויים לתפילין שלנו, זה דבר לא פשוט. נסיים, כן. לכן, להלכה צריך אדם, באמת, בקריאת שמע, להיות מוכן היטב, שנייה לפני שהוא מתחיל לקרוא קריאת שמע, יש אפשרות לאסוף את המחשבה, הדרך היא פשוט להתבונן בסידורים המדויקים, בכוונה שמה, שנייה לפני שהוא סוגר את העיניים, להתבונן שנייה אחת, כדי שמה שיהיה לו מול העיניים, את התמונה של שמה ישראל מול העיניים, כי יש גם עניין לראות את צורת האותיות מול העיניים, וגם, יש כל מיני גם בשביל כבב, כי אפשר שצריף עוד שם עדנות בפנים, אז כדי שהוא יוכל לאסוף מחשבות מהר, אז כדי שיתבונן, ואז אחר כך מיד הוא רואה, ויכול גם, אם הוא מתאמן טוב, הוא עושה את זה גם בצורה מהירה מאוד, ולפעמים המהירה היא יותר טובה, כי אז אין זמן באמת להיכנס מחשבות, הוא עושה את זה בדיוק לפי... תודה רבה. סקו למצוות.